מאות אלפי אנשים ברחבי העולם צעדו בשבוע שעבר בדרישה לעבור לשימוש באנרגיה נקייה בלבד. מדובר בצעדה הגדולה בהיסטוריה למען איכות הסביבה שהתקיימה ב-166 מדינות במקביל. הקריאה העולמית לפעולה שתתמודד עם שינוי האקלים נעשתה מספר ימים לפני ועידת האקלים באום. קורה עכשיו, קורה מכיוון שיש מי שמרוויח מייצור ומשיווק של נפט, מייצור ומשיווק של מכוניות פרטיות, מתרבות ההשתמש וזרוק, יש מי שמרוויח. ישראל היא חלק קטן מהבעיה, אבל היא יכולה להיות חלק משמעותי מהפתרון. וכדי שנהיה חלק משמעותי בפתרון, אנחנו צריכים לעבור בצורה דרמטית לאנרגיה מתחדשת. זה אבסורדי שבמדינה כל כך שטופת שמש, אנחנו כל כך ממעטים להשתמש באנרגיית שמש.